היום הזה חזרנו שנה למותה של האגדה המוסיקלית אהובה עוזרי, זכרה לברכה. השיר אלומות של אור שיצא בימים האחרונים, הוא השיר האחרון עליו חתומה עוזרי, זכרה לברכה, ככותבת ומלחינה, ולצידה שי צברי. לאן אחות עזב אותך, בבוקר יום סגריר, טיפות הגשם על חלונך, כמו אימתך, ידעת שיום אחד ילך, תקווה איתה בלב, אולי הזמן לא ישנה, המשיכי בדרכי. שי צברי איתנו עכשיו, שי שלום. אהלן אמיר. אז שי, אם צריך לתאר שנה של געגוע לאהובה, זה בעצם בשיר הזה, אלומות של אור, שיצא רק לפני כמה ימים, נכון? השיר יצא ביום ראשון כדי לציין שנה ללכתה של אהובה. זה מחווה של חברים של אהובה שהקיפו אותה בשנים האחרונות, ובני המשפחה לאהובה עצמה ולזכרה. וכן, באולפן כששרתי אותו הרגשתי הרבה פעמים ששרתי אותו בשבילה, עבורה. כן, שי, זה מתוך האלבום האחרון שהיא עבדה עליו, וכשאתה מקליט את השיר שם באולפן, הפעם בלעדיה, בלי ההכוונה של אהובה, בלי הדיוק הכל כך מוקפד שלה, מה עובר לך בראש? עובר בראש בדיוק זה, גם שאול בסר שעבד על העיבוד המוזיקלי וגם אני וכל מי שהיה מעורב בשיר הזה כל הזמן חשב מה היא הייתה אומרת, מה היא הייתה חושבת על טייק שירה כזה או טייק נגינה אחר. כן. והבחירות שלנו היו מאוד מושפעות מהטעם שלה כפי שאנחנו הכרנו אותו. אני ממש מקווה שהצלחנו האמת. שי, כזמרת וכיוצרת, קרה בעצם לאהובה עוזרי את הדבר הכי נורא. היא איבדה את הקול שלה. היא הצליחה לפצות כמאבדת, כמלחינה, על הדבר הנורא הזה של אובדן הקול. מה אתה יכול לומר בעניין הזה במרחק הזמן, שנה אחרי מותה? במרחק הזמן, שנה אחרי, ואני באמת חושב המון על אהובה ועל הדרך המדהימה שהיא עשתה, במרחק הזמן אתה מבין שדווקא המשבר הזה של אובדן הקול הביא לה איזושהי עדנה אפילו, בצורה אכזרית אולי, אבל זה הביא אותה להכרה מאוד מאוד עמוקה בכל מיני ציבורים שקודם לכן לא הכירו אותה או שהיא לא נגעה בהם, והיא באמת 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 נגעה בהם אחרי אובדן הקול. בהלוויה שלה היו באמת כל גדולי המוזיקה הישראלית, ממזרח וממערב. אהובה באמת זכתה לכבוד שמעט מאוד אמנים ותיקים זוכים לו בישראל. אני חושב שבמידה לא קטנה של צדק, היה בזה משהו שהוא תיקון של עוול. כן, היסטורי אפילו. עוול היסטורי. שי, בוא נדבר על החיבור ביניכם. מלווה אותך איזושהי תחושה של פספוס, אולי שלא ינקת מספיק מהיצירה של אהובה, לא יצרת איתה מספיק בפרק הזמן שעבדתם יחד? עשיתי עם אהובה המון דברים, הופענו עשרות פעמים בארץ, אפילו בעולם, הגענו עד פולין הרחוקה, והופענו, אני במובן המקצועי אני לא מרגיש פספוס, כי באמת זכיתי לשתות מהמעיין הנובע הזה שקוראים לאהובה עוזרי, באמת לרוויה, והייתי שמח כמובן תמיד לשתות עוד, אבל היא חסרה לי מאוד כחברה. זכיתי שהיא גם הייתה חברה שלי, היא ידעה להיות חברה מאוד מאוד טובה, וזכיתי גם ללמוד ממנה שיעור לא קטן על חסד.
אני עושה לפעמים מרצאות בבתי ספר על אהובה, ואני מקפיד לספר את הסיפור הזה על אהובה. היא שילבה חסד בחיים שלה בצורה מדהימה. כשהייתה לה בדיקה למשל אצל הרופא, אז היא הייתה מגיעה שעתיים לפני הזמן, יושבת בכניסה לחדר ומדברת עם החולים ועם בני משפחה שלהם ומעודדת אותם ומנחמת אותם. היא ידעה שיש לה את הכוחות האלה, והיא ידעה להעניק מתוך הכוחות האלה כל כך כל כך הרבה. באמת זה משהו שבאמת חסר לנו בכלל כחברה, וחסר לי לפגוש, חסר לי במפגש איתה. שי צברי, שנה למותה של אהובה עוזרי. שי, תודה רבה לך, היה לנו לעונג. תודה רבה לך, אמיר. תודה.